שוב שלום לכם. שימו לב למספר הזה, 15 מיליארד שקלים ששייכים לציבור, שוכבים ללא דורש בבתי ההשקעות ובחברות הביטוח. מדובר בכספים שמאות אלפי אנשים חסכו לפנסיה ופשוט שכחו מהם כשהחליפו מקום עבודה. יוזמה חדשה של האוצר מנסה לאתר את בעלי הכספים. איך תדעו אם גם לכם יש קרן פנסיה או קופת גמל אבודה? עופר חדד עם הפרטים. כ-15 מיליארדי שקלים שוכבים כאבן שאין לה הופכין. העובדה המדאיגה הזאת נוגעת כנראה למאות אלפי ישראלים עובדים. כספים שנחסכו במשך שנים בקרנות פנסיה, קופות גמל וקרנות אחרות, שוכבים כיום בחברות הביטוח ובגופים הפיננסיים שמנהלים אותם. ההיגיון אומר שאם חברה מחזיקה בכספים שאינה אמורה להחזיק בהם, מן הראוי שתפנה לבעליהם, אבל ברוב המקרים זה לא קורה. הסיבה היא שפשוט אין להן כל אינטרס לעשות את זה. למה? כי כל זמן שהן ממשיכות להחזיק בכסף הן גוזרות ממנו עמלות ודמי ניהול, אבל אולי בקרוב המצב הזה ישתנה. כדי שלא יהיה את התמריץ הכלכלי לא לחפש את האנשים, כחלק מההסדרה, כן אמרנו אחרי תקופה מסוימת, במידה ומאמצי האיתור לא מצליחים, אז כמובן הדמי ניהול ירדו באופן דרסטי למחיר הפסידי של 0.2%, לעומת אולי 2% שהיום הם גובים מהחשבונות האלה. זהו רק צעד אחד. בעתיד מתכנן משרד האוצר להעלות גם מאגר מידע שיאפשר לכל אחד לבדוק בעזרת פרטיו האישיים האם איפשהו שוכב כסף שמגיע לו. איך קורה שכל כך הרבה כסף הולך לאיבוד במהלך השנים? עמיתים רבים ששינו את פרטיהם האישיים, עברו דירה, החליפו מקום עבודה, לא עדכנו את הגורמים שאמורים לאפשר את איתורם בהמשך. סיבה נוספת היא הרפורמה בענף באמצע העשור הקודם, שהעבירה את הכספים מהבנקים לגופי ההשקעות. בחלק גדול מהמקרים מדובר בכספים שהזכאים להם אינם בחיים. איך תוכלו לדעת אם אתם זכאים לחלק קטן מאותם 15 מיליארדי שקלים? אפשרות אחת, היקרה ביותר כיום, היא לפנות לאחת החברות שמציעות לאתר בעבורכם את הכסף. אבל שימו לב לגובה שכר הטרחה הכמעט שערורייתי שיגבו מכם. במידה ונאתר כספים אנחנו גובים 15% בתוספת מע"מ, בערך 16.5-17% מהסכום. מבחינת השלום זה העלות של פתיחת תיק, ואחרי זה אחוזים מאופציות של איתור. סכום של פתיחת זה 1,500 שקל. אם אנחנו מאתרים, אז זה אחוזים מהאיתור, כ-15%, ואם מבקשים איתנו גם להוציא את הכסף, זה 25%. אפשרות אחרת היא לעשות את העבודה בעצמכם, להוציא את המסמכים הנדרשים, תלושי שכר ישנים, תופסי 106, דוחות כספיים, ולפנות איתם לגופים הרלוונטיים. אם אתם מחפשים בעבור מישהו אחר, הורה למשל, העבודה תהיה כנראה קשה בהרבה. אפשרות נוספת היא לחכות ולראות בחודשים הקרובים אם צעדי משרד האוצר אכן יביאו שינוי, והכסף האבוד ימצא אתכם במקום שאתם תחפשו אותו. דוקטור איציק ספורטה, אז הגופים האלה לא ממש מתאמצים. מה אכפת להם שהכסף ישכב שם? כן, באמת לא אכפת להם. ותחשבי, גם לא נכנסים שם כספים, וגם הם לוקחים, בטח הם לוקחים את דמי הניהול הגבוהים ביותר, כי אין מי שיתווכח איתם בנושא הזה. אני חושב שצריך להיות קצת יותר אגרסיבי מהבחינה הזאת, לתת להם 2 לזהות את האנשים שהשקיעו שם. גם דרך אתר אינטרנט. אני זוכר שבנק ישראל עשה את זה בנוגע לכל מיני מלוות חובה מרצון, מה שקראנו בחיוך, והיה אתר אינטרנט, ואפשר היה להקיש מספר ולדעת אם מגיע לו, ואז אם הבן אדם כבר מת, אז צווי ירושה וכו'. אני חושב שצריך לעשות את זה בצורה מאוד ברורה, ואם תוך 2 הם לא מצליחים לעשות את זה, פשוט להעביר את הכסף בבנק ישראל, שבנק ישראל יעשה את זה. אתה יודע, אבל זה עוד חלק מכל השינוי המשמעותי שעובר שוק הפנסיה, שלא בהכרח לטובתנו. הוא לא לטובתנו בכמה אופנים. אחד שהוא קצת פחות גלוי, והשני כבר כולם יודעים. הפחות גלוי הוא הנושא הזה שבעצם היום אנחנו מקבלים בפנסיה רק הכספים שהכנסנו. בעבר היינו מקבלים כאחוז מסוים מהמשכורת. ב3 שנים האחרונות, 3 חודשים האחרונים, היו כל מיני חישובים, ואז בעצם ידענו פחות או יותר מה תהיה הפנסיה שלנו. מה שקרה עכשיו שאנחנו מקבלים מה שתרנו, ולכן מאוד חשוב מה קורה לכסף הזה. הדבר השני שנעשה זה שהוא עבר לחברות ביטוח, שגם לוקחות, או קרנות, שגם לוקחות דמי ניהול יחסית גבוהים, וגם פה צריך לשנות. לפי דעתי הם צריכים דמי ניהול מאוד נמוכים, ולקחת אחרי זה רק דמי ניהול מהרווחים, ולא מכל הקופה, כי כל הקופה יכול להגיע ל-30-35% מהפנסיה. ומלבד זאת, המדינה צריכה לדעתי להכניס יותר אג"ח מיועדות, והנושא הזה הוא מאוד מאוד חשוב, כי ייתכן שבעוד 10-15 שנה אנשים יגיעו לפנסיה וירד הפנסיה שלהם ב-50% מהשכר שלהם, ואז שוב יהיה להם קשה, או 40%, ויהיה להם מאוד קשה לחיות. אז צריך לחשוב על הפנסיה כדבר מאוד משמעותי שצריך לטפל בו בצורה מערכתית. אנחנו לא מבינים עד כמה הפנסיה שלנו נפגעת. תודה לך, תישאר איתנו גם לעניין הבא. הנה עוד תוצאה של המחאה